השנה הזאת. השנה הזאת הייתה משוגעת ולא קלה, מבולבלת מאוד ומדהימה בו זמנית. השנה הזאת טיילתי ונסעתי, הכרתי אנשים מדהימים. הכרתי אנשים ששינו אותי, שגרמו לי להרגיש יפה, אם לא אחי. אנשים שגרמו לי להבין מה אני שווה וכאלה שלימדו אותי להגיד לא ולעמוד על שלי. בשנה הזאת למדתי שאין אחר מלבדי, שאם אני רוצה משהו אני יכולה להשיג אותו בזכות עצמי. בזמן שטיילתי למדתי שהעולם כל כך יפה וגדול, יש עוד כל כך הרבה להספיק וללמוד. שאני יכולה לראות דברים מדהימים, ללכת עד הקצה ולהגשים. שאני יכולה להירגע רק ולהסתכל על צבעי השמיים, לקחת נשימה עמוקה ולא לפחד לקפוץ למים. כי הרי אני כאן משביל עצמי. יום יבוא ואני אמצא את הייעוד שלי, ואולי כבר מצאתי ועוד לא הבנתי לגמרי, אבל פשוט החיים האלה הם בעצם שלי, ואני צריכה לרצות רק את עצמי. אבל בו זמנית ידעתי שאני גם רוצה אהבה, וחיפשתי אחריה. לא ויתרתי. יצאתי וניסיתי ועוד דייט ועוד שניים ועוד אחד שלא הצליח, וחיפשתי ולא הבנתי אם יש כל כך הרבה אנשים בעולם הזה, איך אחד מהם לא מתאים לי. אז מזל שאני רק בת 21 וחתונה לא בדרך, רק אהבה רצויה פה בינתיים, אז המשכתי הלאה במסע שלי וקרה לי דבר מדהים. הצלחתי להוציא את המוצר הראשון שלי, והכל בזכות שלא ויתרתי. אחרי חודשים של חיפושים, עבודה בלתי פוסקת, כמה ניסיונות וכמה כשלים, הוא יצא לדרך ויצא מדהים. אתם תמכתם וקניתם וזה ריגש אותי לראות כל פעם מישהי ממכן עם הקשת על השיער, ומאותו הרגע הבנתי שהשמיים הם הגבול. אני רוצה לעשות עוד, אני רוצה ליצור עוד, ואני רוצה להשפיע עוד. אבל באותה תקופה גם קרה ששוב הרגשתי את תחושת הכישלון הזו שמציפה אותי לפעמים. כי אולי יש יותר טובים ויותר מוצלחים ואולי משהו נעשה לא בסדר, וזה נמאס לי. כי כל מה שבא לי זה רק לצרוח. לצרוח ולברוח למקום שבו אף אחד לא מכיר אותי. אבל אז אני חוזרת למציאות, וזה לא כזה נורא כמו שחשבתי. כי אני כן מצליחה להגיע להישגים שאותם אני מציבה לעצמי. אולי אני כן שווה, ועדיין אוהבים אותי. אתם אוהבים אותי. ועל זה אני כל כך מודה. זו הייתה שנה קסומה שבה למדתי שהכל קורה לטובה. ואם אפול, אז אני אקום ועשה מה שצריך, כי בסוף כל יסתדר. וזו שנה שבה לא שכחתי ללכת אחרי הלב שלי. כשמשהו לא היה נראה לי נכון, הוא פשוט לא בוצע. וכשאחר הרגיש לי טוב, זה נעשה בהכי הרבה אהבה. זו שנה שבה הרגשתי עצמאית לגמרי לראשונה בחיי, שדאגתי לעצמי, וידעתי מה אני רוצה לעשות, וגם אם לא, אז אני צריכה להתמודד עם זה, בלי אמא ואבא. המסע הזה, הטיולים האלה שעשיתי, בנו אותי והראו לי מי האנשים שאותם אני באמת אוהבת. זו שנה שבה העמקתי קשרים עם אנשים שהיו חשובים לי. זו הייתה שנת השחרור שלי. שנה שבה התחלתי להיות חופשייה. והבלבול לא ישר תקף, כי הייתה לו הפסקה מדהימה. רק לאחר שחזרתי מהחופשה התחילו הבלבולים והחששות ומה אני אעשה ולאן אני אלך. אבל בסופו של דבר, הכל יסתדר. אני כאן, אחרי שנה מלאת עוצמות, עליות ומורדות. אני יכולה להגיד בפה שלהם שאני אוהבת את מי שהפכתי להיות. טלה בוגרת יותר בעוד שנה, עם עוד כמה מעלות חוכמה וטיפשות של ילדים ביחד, וזה היופי שבדבר. טל שאוהבת את הגוף שלה, טל ששלמה עם כל מה שעשתה. טל שמודה על כל רגע ורגע, גם אם היה טוב וגם אם היה רע. ועכשיו רק נותר להגיד לטל של 2018, תלחמי על מקומך ותראי לכולם כמה את שווה. ועל, אפילו לא לשנייה. אל תמיתי בערכך, כי את יודעת כמה את יכולה להגשים, כמה את טובה, כמה את ראויה לאהבה וערכה, כמה שאת יכולה לעשות מה שאת רוצה. אז לחיי 2018. בואו ונתחיל.